אפשר להתעלם מהעובדה שאף אחד מחברי וחברות הקואליציה לא טרחו לשבת ולהאזין לדברים שנאמרים כאן על התקציב הזה. לא יושב ראש ועדת הכספים. רק אתקן אותך, אדוני, היה פה חבר כנסת אליהו רביבו. אני מדבר על הרגע שבו אני מדבר. אני בטוח שמצלמות ערוץ הכנסת יכולות להראות היטב כיצד נראית המליאה בשעה הזו. ומדובר בתופעה פרלמנטרית מכוערת. כולנו יודעים שבנאומים מן הסוג שאנחנו נואמים היום, לא כולם יושבים כל העת במליאה, הדבר הוא מקובל בבית הזה, אבל באמת מצב שבו אף אחד מחברי ועדת הכספים מטעם הקואליציה שחתומים על התקציב הזה לא נמצאים פה, ששר האוצר לא טורח להיות בשעות הראשונות של הדיון במליאה בהצעת התקציב, זו עוד תעודת עניות לקואליציה, תעודת עניות לבית הזה. אתה מחויב כיושב ראש, בסדר, אבל אתה גם השר יושב פה מכוח החובה של הממשלה לשלוח נציג, אבל לא כך ראוי להיראות דיון במליאה כאשר אנחנו מעדכנים תקציב.